בא לכם להרגיש טוב, בואו ללמוד איתי איך אפשר לצחוק. לא צריך סיבה ולא צריך בדיחות, אפשר לצחוק לשם הצחוק, גם אם לא טוב לנו, אלא כדי שיהיה לנו טוב. אנחנו מתחילים בנשימה עמוקה, חיוך, יופי. ועכשיו אנחנו מוסיפים צחוק. אנחנו צוחקים ככה, נשימה, ומוציאים עם צחוק. אז אנחנו מתחילים לא אמיתי, אבל הצחוק האמיתי בא. אם אתם מרגישים סטרס, מתח, תשתמשו בנשימה וצחוק כדי להרגיע את הגוף. ביי.